אתם מאזינים לדברים טובים בהגשת גיא אבנור. שירים חדשים, מוזיקה ישראלית, אמנים, אורחים והרבה הפתעות. בכל יום שלישי ב-10 ל-12 בערב. רק ב-Like My Radio. שתהיה לכם האזנה נעימה. כמו שאתם כבר יודעים, Like My Radio כן רץ למען קרן עמותת ילדים שלנו במרכז שניידר, במסגרת מרתון תל אביב שיערך ב-27 לפברואר 2015. את הפרויקט עצמו נאמר שמובילות אילנית נחמו ומאיה קרמר. וכאן בתוכנית דברים טובים אנחנו מלווים אותם, וכמו בכל שבוע, גם הערב הזה אנחנו משוחחים עם אנשים שנרתמו, או שהם כבר חלק מהפרויקט הכל כך חשוב הזה. ואני רק רוצה להזכיר לכם שיש את דף הפייסבוק של רצים למען עמותת קרן ילדים שלנו במרכז שניידר. ואתם מוזמנים כמובן, אם עוד לא עשיתם כן, להיכנס לדף הפייסבוק ולעשות לייק, וגם להזמין חברים נוספים. והערב הזה נמצאת איתנו אביטל, שהיא פעילה בפרויקט של רצים למען עמותת קרן ילדים שלנו, והיא גם הבריאה ממחלת הלוקמיה, ואנחנו יותר משמחים לשוחח איתה הערב הזה. אז ערב טוב אביטל. היי, ערב טוב. קודם כל תודה שהצטרפת אלינו הערב הזה, ואנחנו שמחים שאת איתנו. בשמחה, בכיף. יופי, אז כן, אז גם את פעילה בפרויקט הזה של רצים למען ילדים שלנו במרכז שניידר. בואי ספרי לנו קצת במה זה מתבטא. אז בעיקרון הפרויקט באמת בא לידי ביטוי במרתון תל אביב ב-27 לפברואר. הרבה אנשים ומכרים ירוצו והשתתפו בפרויקט שיביא תרומות, והתרומה מתבצעה דרך האתר פייסבוק שלנו. אני באמת לא באה רק בלחצן את המקום ואת הפרויקט עצמו, אלא שתהיה מודעות ושיתוף לנושא, שזה באמת תרומה הולכת ישירות לילדים חולי סרטן במחלקה אונקולוגית בשניידר. אני באה מהמקום הזה, אני באה וחושבת שזה באמת יתרום ויבוא לידי ביטוי. אגב, גם בצעירותך לפני הרבה שנים, יש לומר, גם את חלית במחלת הלוקמיה, וגם עברת ממנה. ואז גם לא היה מרכז שניידר. היום במבט לאחור, את יכולה ככה לספר לנו איך זה נראה היום איך מבחינת התנאים לעומת מה שהיה בתקופה שלך? תראה, מהתקופה שלי לידיעת אנשים, אני בת 30, ומהתקופה שלי בגיל 5 לא הייתה טכנולוגיה כזו, לא הייתה את המודעות שיש היום, ואני חושבת שעם התרומות ועם העלאת מודעות של אנשים, אז טכנולוגיה יותר ויותר תתפתח, וזה יקל מאוד על ילדים, שגם אם זה ילדים וגם אם זה מבוגרים, הלוגיסטיקה של המחלה וההתנהלות מולה, זה משהו שמאוד נפשית קשה להתמודד חיצונית. אז ככל שטכנולוגיה יותר מתחדשת, ככה גם יותר נוח איכשהו בצורה הכי מינורית להתמודד עם המחלה. אז כן, בתקופה שלי לא הייתה טכנולוגיה ולא הייתה מודעות, ואני בטוחה ששניידר התפתח והמחקר מתפתח וכל תרומה מוסיפה לעוד מחקר. אז זה הידע שלי בתחום. העמותה עצמה של ילדים שלנו שבה את מתנדבת בעצם נתמכת מתרומות, והפעילות שלה בעיקרה לעזור לילדים המאושפזים במחלקה האונקולוגית כמו שאמרת, במרכז שניידר. נאמר שזה גם לעבור את התקופה הקשה של המחלה בצורה נאמר קלה יותר או נעימה יותר כמה שאפשר, אבל בתקופה שאת היית חולה היו פעילויות כאלה בבית החולים שבו את היית? היו פעילויות, אבל זה היה מתבצע במאוד בוטיקי, דברים מאוד קטנים. בזמנו היו מביאים אומנים סתם לשיר במחלקה. היום אני חושבת שיש תקציבים קצת יותר גדולים ודברים איכותיים יותר וגדולים יותר. אני לא אומרת שלי לא היה איכותי, אבל פעם לא הייתה כזו מודעות. גם מבחינה חברתית, פעם לוקמיה זה היה משהו שמתרחקים ממנו. היום אנשים יותר מודעים, יותר נגישים לזה, אבל אני חושבת שזה רק בזכות הנגישות והמידע והטכנולוגיה שהכל התפתח והראה לאנשים שזה לא כזה, השד לא כזה גדול. כן, וגם אפשר לפרסם את זה יותר בקלות, ויש לא מעט עמותות יודעת שנרתמות לעזור ולסייע. כל אחת באופן שונה, דיברתי על זה בתוכנית עם הילית בשבוע שעבר, אבל כל אחת פועלת באופן שונה, שזה א' מאוד מחמם את הלב. אבל בתוך אחת שבאה מהתחום וגם נמצאת היום במסגרת הפעילות שלך,
במרכז שניידר. כמה באמת הפעילות, או כל הפעילות הזו של העמותות עוזרת לילדים? מאוד. גם אם זה בפן החברתי, גם אם זה בפן המחקרי, לוגיסטיקה, משהו שאני לא יכולה להגיד לך בדיוק איך זה שינה באחוזים, אבל אני כן יכולה להגיד שבפן החברתי ובאנשים שבאים למחלקות, ואני התנדבתי לא מעט שנים בשניידר, כשלא ידעתי בהתחלה מה זה שניידר, אבל אני חושבת שזה רק תורם, בפרט שזה קשור לספורט, ואנשים נורא אוהבים לתרום ולהראות נכונות, וגם כשהצמדנו את זה למרתון תל אביב ולריצה, אני חושבת שזה הכי כיף, גם כשאתה עושה משהו טיפה לעצמך וגם תורם לילדים. לילדים וגם להורים. ההורים גם כן יש פעילויות שנותנים גם להורים, כל מיני פעילויות תמיכה. רק לומר למאזינים שלנו שאתם בטח מבינים את החשיבות של התרומות שלכם, ואני רוצה להזמין אתכם להיכנס לאתר האינטרנט של עמותת ילדים שלנו בכתובת www.ourchildren.org.il ולתרום כל סכום שתרגישו איתו נוח, באמת קטן, גדול, כל מה שאתם מרגישים איתו נוח. בואו נעשה טוב יותר לילדים שלנו. זה מאוד נגיש. כן, וננסה לעזור להם לעבור את התקופה. זה גם לא מחייב בן אדם באמת לרוץ, הוא יכול רק לתרום, לא להראות לנו את הכישורי הספורטיביות שלו, למרות שמאוד נשמח, כי זה אפקט בריא, אבל כן. באמת זה מאוד נגיש, ואנחנו מאוד נשמח לכל תרומה שהיא. זהו, אז אנחנו כאן, כאמור, במסגרת הפרויקט רצים עם ילדים, למען ילדים שלנו במרכז שניידר, והזכרת קודם במסגרת מרתון תל אביב, ואת גם אחת מהפעילות בפרויקט הזה. תוכלי לספר לנו קצת על הפעילות שלכם בימים האלה במסגרת הפרויקט של רצים למען ילדים? הזכרת קצת קודם, אבל את יודעת. כן, בגדול ובקטן אנחנו מאוד מנסים להביא את זה למודעות של כמה שיותר אנשים, בין אם זה באינסטגרם, בין אם זה תמונות מפורסמים שאנחנו גם סוג של מאמנים אותם קצת ומגיעים איתם ליעדים חדשים בספורט. אנחנו מתכננים לפתוח איזושהי קבוצת ריצה נחמדה כזו של כל מי שירצה שנגיע איתו ליעדים כלשהם, כי כולנו באים מריצה. זה התחיל מזה שכולנו רוצות. וזה מאוד נחמד שאנשים מודעים ומפורסמים ומתייגים ומראים נכונות, זה מרגש. זה מרגש שבסופו של דבר ילד יקבל משהו מכל הפרויקט הזה. או כמה ילדים לצורך העניין, אבל אותי זה מחמם את הלב לגמרי. וכל תרומה וכל הענות, אפילו סתם מישהו מפורסם שמעלה באינסטגרם שלו, זה וואו. אז בואו רק נזכיר שקודם כל מרתון תל אביב יערך, כמו שהזכרתי בתחילת דבריי, ב-27 לפברואר 2015, והרשמה לריצה עצמה, למרוץ עצמו, לא מהווה תרומה לעמותת ילדים שלנו. אז אם אתם רוצים לרוץ במסגרת עמותת ילדים שלנו במסלול החברתי, וגם אם לא, אתם יכולים להיכנס לכתובת ourchildren.org.il ולשים תרומה, כמו שהזכרנו קודם. במידה ואתם מעוניינים לרוץ במסגרת קבוצת הריצה של ילדים שלנו, גם תקבלו חולצה של העמותה ותוכלו לרוץ במסגרת מרתון תל אביב. אגב, מרתון תל אביב הוא לאו דווקא מרתון במרחק מלא של 42.2 קילומטרים. יש מרתון מלא, יש חצי מרתון, יש 10 קילומטרים, יש 5, וענת הראל שדיברנו איתה לפני שבועיים גם הזכירה שיש מסלול של 4.2 קילומטרים. אז באמת זה מתאים לכל סוגי הרצים או אנשים שרוצים לקחת חלק במרוץ הזה ולהיות חלק, וכמובן שהמטרה הביטל שלנו כאן היא להעלות את המודעות בקרב כל המאזינים וכל מי שרק אפשר. ואני רק עוד אזכיר לפני השאלה הבאה שלי אלייך, זה שוב שיש את דף הפייסבוק של ילדים, רצים למען ילדים שלנו במרכז שניידר, וכמובן שאתם מאזיננו העיקריים מוזמנים להיכנס וא' לקרוא על הפעילות של המתנדבים, וכמובן להזמין חברים נוספים להצטרף. תוכלו לראות שם גם טיפים של ענת הראל שמכניסה לשם כל מספר ימים או שבוע טיפים שלה ומידע נוסף על הנושא הזה. אביטל, נכון לכרגע או לרגע זה אתם יודעים פחות או יותר כמה נרשמו למרתון תל אביב כחלק מרצים למען ילדים שלנו? האמת שאין לנו עדיין מספר ממש מדויק, אבל אני יודעת שיש היענות מאוד מאוד גדולה,
גם מאנשים אנונימיים, גם מאנשים מפורסמים, גם מאנשים שרק רוצים לקחת חלק בזה, לתרום את היכולות שלהם בפרסום, לתרום את העזרה שלהם בכל דבר אפשרי, בין אם זה דברים שלא ידענו מלפני בפייסבוק ולנהל דפי פייסבוק. אנחנו לומדות תוך כדי ומקבלות הענות מוחלטת מאנשים שזה בכלל מדהים. יפה. אנשים שאפילו לא ספורטאים למיניהם באים ואומרים תעזרו לנו איך לעזור לכם, וזה כיף, ואני עוד לא יודעת לתת לך מספרים. לא, בסדר, אבל יש הענות וזה יפה מאוד. מה לגבי מתנדבים נוספים? אתם זקוקים לעוד מתנדבים לפני המרוץ או תוך כדי המרוץ? מתנדבים? כן, שיעזרו בכלל. מי שירצה להתנדב, מבורך. כרגע אנחנו בצוות שלנו וכל שנייה מתווסף עוד מישהו, ומבורך לגמרי. יפה מאוד. אנחנו נשמח, זה המטרה. יפה, יפה מאוד. אז אני שוב רוצה להזכיר את כתובת האתר של עמותת קרן ילדים שלנו, חברים, www.ourchildren.org.il, וכל מי שרוצה לתרום כל סכום שהוא מוזמן לעשות זאת מתוך האתר הזה, וכל תרומה כמובן תתקבל בברכה. ושוב, תעזור לילדים במרכז שניידר לקבל טיפול טוב יותר, עם מכשור מתקדם יותר. אביטל, אני רוצה מאוד להודות לך שדיברת איתנו הערב הזה, ותודה לך על הזמן. תודה על ההזדמנות. כן, כן, לגמרי שאת משקיעה בפרויקט הזה. אנחנו מדי שבוע מארחים פעיל אחר או פעילה אחרת מתוך שעוזרים לפרויקט הזה, הכל כך חשוב הזה, וגם אנחנו ככה, מה שנקרא בקטנה, מנסים מתוך התוכנית שלנו הצנועה לעזור ולהעלות את המודעות הזו, ואנחנו מנסים, כנראה בקרוב זה יצא לפועל, להעביר יום שידורים מיוחד ממרכז שניידר, ואז בכלל זה יהיה נהדר, ונוכל לארח ילדים והורים וכל מיני אנשים מעניינים. אז שוב תודה לך אביטל, בכיף. אני רוצה לסיים עם שיר שאת בחרת, למרות שאת בחרת אותו אני רוצה להקדיש אותו לך, וגם לכולם. אז זהו שלמה ארצי, בשיר תתארו לכם, מילים ולחן כמובן ששלמה ארצי בעצמו. לילה טוב חברים, תמשיכו ליהנות מהשידור. תודה רבה לך. ביי ביי. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בסמיכה, והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, ועם לאט השתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה. לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זאת ערה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים מלאים בתות, ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שהוא מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם,
כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה כמו בסערה, תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועותיה. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, היא בתוך החושך, עולם פשוט, תתארו לכם קצת אושר. מי רדיו, רדיו האינטרנט מספר 1. מוזיקה נעימה, תוכניות מעולות. לייק מי רדיו, רדיו האינטרנט של המחר.